רגע. לפני שאתם יוצאים לשטח, אני חייב לעבוד לכם לשעה. זה הדלטה מקס, חברים. אמנם הוא לא קטן, אבל הוא שווה טוב רגע. ספק של 2400 ואט, אפשר להפעיל הכל בשטח. תאורה, בלי שום בעיה. אפילו מהאפליקציה. מבין? אפשר גם פלוט לא קרק. עבודה מהשטח, משרד הנייד שם. טעינה של פלאפונים, קטן עליו. אפילו קפה טובי בשטח. כי למה לא? כל מה שהופך אותו למושלם בשטח זה היכולת לטעון אותו באנרגיה סולארית. תגידו שלום לתלות בחשמל. עם דלטה מקס הכל אפשרי. בין אם אתם מטיילים, עובדים בשטח, סתם אוהבים להיות מוכנים לכל מצב, דלטה מקס זה הכלי בשבילכם. להזמנות, ייכנסו לאתר או יתקשרו.